שלום לכולם, היום אני הולך לעשות סקירה קצרה של המצלמה של ה-A7 אחרי שעשה לו מבדק מים. אל תדאגו, גם השעון הזה שסקרתי בסקירה שתוכלו למצוא ב-I למעלה הוא עמיד במים בתקן IP67, הוא יהיה בסדר. עברו יותר מ-5 דקות, הגיע הזמן לבדוק מה עם המכשיר. עובד מצוין. אפשר להיכנס למצלמה? אם תחליקו לימינה אתם תמצאו את הפילטרים השונים שסמסונג מציעה. אם תחליקו שמאלה אז תראו את מצבי המצלמה השונים. עכשיו אם אתם עולים למעלה ולוחצים על ארוך, אתם יכולים לשנות את הסדר, את ממש את המיקום של הלחצנים פה. יש מקצועי שאתם יכולים לשנות בו איזו, אתם יכולים להוסיף או להוריד חשיפה, יכולים לשנות את הקור או החום של התמונה. יש עוד מגוון מצבים, ביניהם הפנורמה שאתם מכירים, האוטומטי, ה-HDR שזה יבחר את האיכות הכי טובה שזה יכול מבין כמה תמונות, ויש את מצב המזון שזה מצב מיוחד. כמובן שזה לא מזון, אז אני מניח שמנת אוכל תראה הרבה יותר טוב במצב הזה. זה במיוחד לאינסטגרם, שלב פירוט באירוע השקה שצילמתי, ואני רואה שאם לוחצים על נקודות במסך אז זה יכול לעשות עומק שדה, ואז אם אתם רוצים שיראו רק את ההמבורגר אז רואים רק את ההמבורגר. למעלה יש פלאש אוטומטי, יכולים שהוא מופעל, אתם יכולים לכבות אותו, הוא לא חייב להיות בהכרח אוטומטי. יש לכם פה מדידה של האור, ופה אם אתם לוחצים על כפתור ההגדרות הזה יכולים לעשות זום אין וזום אאוט. אם הכנסתם כרטיס SD כמו שכמובן עשיתי, אז הם שואלים אם אתם רוצים לשמור את התמונות בכרטיס, אישור. מן הסתם המצלמה מאפשרת סרטונים בפול HD 30 פרמים לשנייה ותמונות. אם לא אמרתי, האיכות של המצלמה הקדמית היא 16 מגה פיקסל והאחורית גם 16 מגה פיקסל. איכות מעולה למצלמות. תודה שצפיתם.